ברגעים אלו ממש נחתנו עם משלחת של חיל האוויר וצה"ל מקטמנדו, טיסה שערכה למעלה מ-24 שעות. אנחנו הטסנו 7 רופאים שיגיעו לשם ויעמדו את גודל והיקף האסון וערכו לקליטה מהירה של שאר הכוחות שאמורים להגיע ממדינת ישראל. והמשימה השנייה הייתה להחזיר 11 ישראלים, מתוכם 3 פגים שנולדו שם לפני כפחות משבועיים.